יש מחצלון ירק. אנחנו עם שלא דומה לאף אחד סביבנו, לאורך ההיסטוריה מנסים לכלותנו. עכשיו זה גלות של ישמעאל שמנצל ומתנפל לחבל כל חלקה טובה בינינו. וזה זמן מלחמה אחי, מלחמת נקמה, כולם דורשים תשובות ואם אפשר גם לחמה. כל אחד מכיר איזה חייל שמתאמץ ומתרוצץ לנפץ את המציאות העגומה. ותמיד פותח את העיתון, קורא על חיילים שניצלו מאוד אסון, קורא על חיילים שמלכדו את הסלון, קורא על חיילים ואז קורא את העיתון. נכון, מסכים, אשרי העם שאלו חייליו, תמיד נזכור שבשבילנו הם נפלו בקרב. אין שיעור ליהודי שנהרג עבור רחב, אבל מה עם מי שמקדש את השם בחייו? עשיו קיבל ברכה שהוא יחיה על חרב, יעקב מוכר בזה שהוא תיקן תפילה בערב. הספר והסייף אמנם כרוכים ביחד, אבל מי באמת מנצח את הסבב? תבואו תציצו רק אל הבית מדרש, על התוספות שנכבש, על כל רש"י ממוקש, על חיזוק בלימוד תהילים בכל נרגש. תבינו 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 איזה קרב ניטש. אנחנו חיילים של הנצח נצחים, נזקוף את עצמנו, כן אנחנו מנצחים. נמשיך תמיד למעלה, תמיד במשימה, גמרות ברזל זה שם המלחמה. כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. אומר המדרש, בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, בשביל שושנה זו ינצל הפרדס, בזכות התורה ולומדיה ינצל העולם. זה לא רק הדרך, זו הסיבה לחיים. בחור תכניס לראש, אתה קדוש, אולי נדוש, אבל אתה זה שמגן גם בעזה גם על יוש. תכבוש, זה בלתי אפשרי בלי זכויות. בחור קופץ מעם איתה מונע את הבחיות של יתומים ואלמנות, אל תזלזל בקטנות. התגברות זה רגע מקסימום כמה שניות, וזה מציל מאסונות. כל רגע של לימוד, נחת רוח בשמיים, אז כפיים לקוחות. אתה יושב, לומד, העולם עכשיו עומד, שים לב, יצר רע ומחבל מתאבד. אתה חשוב, לא תתעודד, אתה זירה, אתה מוקד, תתמודד, תנצח, אתה לוקח, זה עובד. אז תגיד כל יום בקול, גם אני נושא בעול, כל אחד עם השוחה שבה הוא אמור לזחול. ערימות של מצוות, בעיות נפתרות, מנהרות נחרבות, כי דמעות זה חרבות. אנחנו חיילים, כן אנחנו חיילים של נצח נצחים, נזקוף את עצמנו, כן אנחנו מנצחים. אנחנו חיילים. אז קדימה אל תיפול, בעיתון מוכרים זירה, אבל אתה שם הקונטרול. תזכור גם לא להאמין ליצר סלש שמאל, שהלך עם התפוקה כי השטייגל שלך גדול. We're gonna do the best, cause Hashem is with us, he listens to our request. So many years the nation is waiting to pass this test. The buttons are in our hands and our job is just to press. Mashiach is in his way, we're waiting for him to say Higi Azman Geulatchem, this is the big day. The Shechina is here to stay, your efforts were okay. You waited 2,000 years and now it came to pay.